שלום. בכל העולם מדברים על המורשת שמותיר אחריו המנהיג שהולך. מהי המורשת של הנשיא ביידן? מהי המורשת של ראש הממשלה נתניהו? מהי המורשת של משה רבנו? פרשת שבוע נוגעת בשאלה הזאת. בפעם היחידה בתורה, וידבר משה אל השם לאמור. תמיד השם מדבר אל משה. כאן משה כביכול נותן הוראה לאלוקים. יפקוד השם אלוקי הרוחות לכל בשר, איש על העדה. אני תובע ממך, אומר משה, אל תשאיר את העם בלי מנהיג. אני הולך, לי לא נתת להיכנס לארץ. אני מבקש ממך שלמנהיג הבא, אל תעביר את אותו דרך ייסורים שהעברת אותי. אני מבקש שהוא יוכל להוביל ולהכניס את עם ישראל לארץ. אומרים חכמים, טוב עין הוא יבורך. הרי משה יכול היה לרצות שאחריו יהיה כאוס, שאחריו כבר לא תהיה מנהיגות, אבל משה עושה את ההפך הגמור. כל מה שהוא מבקש מאלוקים, אנא, שלא יישאר העם כצון בלא רואה. מנהיג טוב דואג למנהיגים טובים שיחליפו אותו.